שלום לכם. שמי עורך דין יורם ליכטנשטיין, אני מתמחה בכל דיני האינטרנט ודיני זכויות היוצרים. בהרצאה הקצרה פה היום, הנושא שלנו הוא מתי מותר לי להשתמש בתמונות שמצאתי באינטרנט. ובחרתי להתחיל את ההרצאה בדבר הזה. כמעט כל שיחת טלפון ייעוץ שנייה שאני מקבל במהלך היום, וזה 5-6 ביום, מצאתי בגוגל תמונה ועכשיו תובעים אותי. לא עובד ככה. הפסיקה הישראלית קבעה בצורה חד משמעית שאתם חייבים לצאת מנקודת מוצא שכל תמונה שאתם מוצאים באינטרנט ויהיה מקורה אשר יהיה מוגנת בזכות יוצרים, אלא אם כן אתם יודעים אחרת. זה הלקח הכי חשוב שאתם חייבים לצאת מההרצאה היום. כל תמונה מוגנת בזכויות יוצרים. גוגל לא מאחסן תמונות, גוגל לא נותן רשות לעשות שימוש בתמונות, אנחנו תכף נדבר על זה הלאה. קחו בחשבון, אל תחפשו בגוגל, אין כזה דבר. כל תמונה שמצאתם בגוגל נלקחה מאתר של מישהו, והוא עשוי לתבוע אתכם, הוא או הצלם היוצר של התמונה. לכן, הפתרון הראשון שמוצע לשאלה, מתי מותר להשתמש בתמונה, רק כשמקבלים רשות. בסדר? מצאתם תמונה מעניינת בבלוג, באתר, בכל מקום שהוא, תכתבו להם מייל, תאמרו להם, אני מתכוון להשתמש בתמונה לצורך הזה והזה והזה, האם מותר לי? יענו לכם, כן, מצוין, מה שקיבלתם כרגע זה רישיון שימוש. כל עוד רישיון השימוש מתאים לשימוש שאתם הולכים לעשות, מותר לכם לעשות מה שאתם רוצים בתמונה. השלב הבא של מתי מותר להשתמש בתמונות שמצאתם, זה רכישה בתשלום. זה די קל, שילמתם כסף עבור תמונה, מותר לכם לעשות בשימוש. גם פה יש פח קטן, אתם לא רוכשים באמת תמונה. אתם רוכשים זכות יוצרים בתמונה, סליחה, רישיון שימוש בתמונה. אתם לא רוכשים את זכות היוצרים בתמונה, אלא רק רישיון שימוש בה. כלומר, גם אם תיכנסו לאתרי תמונות, RF123, Getty Images ואחרים, ואתם תבקשו לעשות שימוש בתמונה, תסתכלו. אתם לא מקבלים את זכות, אתם יכולים לרכוש את זכויות היוצרים בתמונה, יעלה לכם הרבה מאוד כסף. אתם יכולים לרכוש זכות שימוש בתמונה. ואז מה עושים? כשאתם מגיעים לעמוד שבו נמצאת התמונה, תמיד תחפשו את המילה license או רישיון. תראו איפה זה כתוב, תראו מה תנאי הרישיון שאתם מקבלים. נפתח לכם מסמך משפטי מאוד ארוך ומשעמם. אני בתור עורך דין אכחיש את זה, אבל אתם לא חייבים לקרוא את כולו. מה שאתם כן חייבים לקרוא, זה מה מותר לכם לעשות ומה אסור לכם לעשות בתמונה, ואיזה קרדיט אתם צריכים לתת. שימו לב, קבלת רשות שימוש לא מזכה אתכם בוויתור על הקרדיט. גם אם קיבלתם רישיון שימוש, אלא אם כן האתר מרשה לכם לעשות שימוש בלי קרדיט, ורוב האתרים בתשלום מרשים את זה, אבל בדרך כלל הקרדיט נפרד מרכישת זכות השימוש בתמונה. תסתכלו על הרישיון, עוד טיפ קטן, באתרים גדולים אולי לא, אבל נדבר בהמשך על Creative Commons שדיברו עליו קודם, הרישיון עשוי להשתנות חס וחלילה במהלך השנים. לקחתם תמונה, אם יש לכם סבלנות, תעשו סייב לנוסח הרישיון, שיהיה לכם את הרישיון שהיה בתקופה שבה רכשתם אותה, כדי שלא יהיה לכם תקלות. אני חייב להודות, אני עצמי לא עושה את זה, מייגע מדי בשביל דולר אחד לתמונה, אבל זה חשוב. השלב הבא של, טוב, פה אתם לא תראו, המצגת תעלה לאתר איגוד האינטרנט, תוכלו לראות יותר, זה צילום מתוך אתר RF123, בגדול מה שאתם רואים כאן זה רשימת תנאים, you may subject to the terms and condition, you access and acquire וכו' וכו', אומרים לכם מה מותר לכם לעשות, אתם צריכים להגיע לרישיון השימוש ולקרוא מה מותר לכם ומה אסור לכם לעשות. השלב הבא זה גוגל. טוב, אני מתנצל, גם פה זה יצא לי בקטן, אבל כשאתם עושים חיפוש בגוגל, אתם יכולים להגיע לחיפוש מתקדם. אתם גוללים לתחתית העמוד ואתם רואים פה זכויות שימוש. אתם לוחצים על החץ לידו ומגיע לכם תפריט שמאפשר לכם לחפש תמונה לפי הקריטריונים הבאים. זמין סליחה, לא תמונה, לחפש אתר אינטרנט. זמין לשיתוף או לשימוש חופשי, זמין לשיתוף או לשימוש חופשי גם באופן מסחרי, זמין לשיתוף, לשימוש או לשינוי חופשי וכו' וכו' גם באופן מסחרי. כלומר, אתם יכולים לבחור איזה סוג תוצאות אתם יכולים לקבל בחיפוש הזה. רק אזהרה אחת, אתם מופנים לאתר אינטרנט, לעמוד אינטרנט, לא לתמונה ספציפית. זה גוגל חיפוש מתקדם, לא בתמונות. כך שאתם מגיעים לאתר, בכל זאת תסתכלו על הרישיון ותוודאו האם אתם יכולים להשתמש גם בתמונה עצמה, כן או לא. מה עם
התחלת ההרצאה דיברה על זה שלכל יצירה יש בה זכויות יוצרים. צא מנקודת מוצא שגם התמונות האלה מוגנות, ואם אתה יודע מי כתב את המצגת, סביר להניח שהוא קיבל רשות שימוש. אני חייב להודות שלמשל לזה אני לא קיבלתי רשות שימוש, אבל את התמונה הזו אני הפקתי. עכשיו, אם הייתי עושה את זה ופותח אתר מתחרה ומשתמש בעיצוב הזה, זו הייתה הפרה. אבל מכיוון שאני יצרתי את התמונה הפיזית, אני לא טוען לזכויות יוצרים בעימוד של העמוד, אלא רק בתמונה הספציפית שמציגה אותה, אני לא צריך רשות שימוש כי זה שלי. בכל אופן, כל תמונה, כל, גם מאמר, אפרופו לא יום העיון הזה, אבל גם מאמר, בכל מאמר יש זכויות יוצרים, תיזהרו עם זה. ויקי שיתוף, וכמו שנאמר פה גם, ויקי, פיקי וויקי, שהוא שיפור ישראלי הרבה יותר נוח של אתר ויקי שיתוף, הוא אופציה מאוד טובה. התמונות שם מתאימות לאופי האתרים, לאופי האתרים של ויקי שיתוף ופיקי וויקי. הם לא תמיד בא שאתם זקוקים להם, אבל אם יש שם מה שאתם זקוקים, זה יופי של אתר, מכיוון שכמו שהוצג לכם, ברוב המקרים הרישיון שם או מוחלט לגמרי, או מוחלט כנגד קרדיט. קחו בחשבון, תבדקו גם את זה. האם צריך לתת קרדיט, ואם כן, איזה קרדיט נותנים? בדרך כלל נותנים לכם רשימה של איך נותנים את אותו קרדיט. הרבה מאוד אתרים מאפשרים גם תמונות חופשיות לשימוש, גם באתרים מסחריים. כמו RF-1-3 שאני מאוד אוהב, אייסטוק פוטו ואחרים, אבל גם בהם הרבה פעמים התמונות לא לגמרי חופשיות. זו תמונה שאני מצאתי באתר פוטר, וכמו שאתם רואים פה למטה, נתתי קרדיט כמו שיוצר התמונה ביקש, בדקתי שהשימוש בתמונה מותר לצרכים מסחריים, למרות שלהערכתי זה לא צורך מסחרי מה שאני עושה כאן, אבל העדפתי לא להסתכן. ונתתי קרדיט עם לינק כמו שצריך, כמו שנאמר פה קודם, יש לפעמים קרדיטים שמחייבים לינק. השימוש הזה בתמונה הוא שימוש מותר לפי תנאי הרישיון, ולכן אפשרי. האלטרנטיבה האחרונה שאני רוצה להציג לפניכם היום זה אתר Creative Commons. Creative Commons זו תנועה בינלאומית שהתחילה מהכיוון לא של copy left כמו שאוהבים להגיד, אלא מהכיוון של להפוך את משטר זכויות יוצרים להרבה יותר user friendly. הם יצרו מצב של מספר רישיונות קטן יחסית, שאומר די בבירור מה השימושים שמותר לעשות ברישיונות, כן שימוש מסחרי, לא שימוש מסחרי, כן שינוי, לא שינוי, כן קרדיט, לא קרדיט. אתם יכולים, כשאתם מעלים תמונה, אתם יכולים לבחור את הרישיון שאתם רוצים לפי מה שאתם רוצים לעשות, גם כשאתם מורידים תמונה באותו אופן, יש לכם תרשים זרימה מאוד קל שמכוון אתכם לתמונות הנכונות, ויש שם מעגל חיפוש. עוד טיפ לגבי ה-CC, ואת זה אני שמעתי בעבר, ומה שמעתי לכם לגבי אתרים, מקבל חיזוק עוד יותר גדול פה, כי הרבה פעמים אתם תמצאו תמונות ברישיון CC באתרים פרטיים, ובניגוד לאתרי תמונות רשמיים יותר, שסביר להניח שלא משנים כל שני וחמישי את הרישיון שמצורף לתמונה, אתרים פרטיים יכולים לעשות את זה בלי בעיה. כשאתם לוקחים תמונה ברישיון CC מאתר פרטי, תעתיקו גם את רישיון לשימוש, תעשו צילום מסך של הרישיון, שיהיה לכם תיעוד מה הרישיון, כי אם מחר האתר ישנה את הרישיון, לא תוכלו להוכיח שזה היה הרישיון שהיה חל אליכם. אמרו לי לקצר, אז אני מקצר. שאלות נשארו אתכם? בעצם יצירת היצירה יש זכויות יוצרים ליוצר. ברגע שאני צילמתי יש לי זכויות יוצרים, גם אם זו לא תמונה אמנותית, גם אם זו תמונה של רמזור בכביש. יש חריגים לזה בפסיקה הישראלית, אל תיכנסו לשם. באופן עקרוני, מי שמצלם תמונה, מי שכותב באמר, לפעמים אפילו פוסט בפייסבוק יכול להיכנס להגדרת זכויות יוצרים. צאו מנקודת מוצא שיש לכם זכויות. נשאלתי גם קודם ואני אציג את זה בפני כולם, איך אני מגן על זכויות יוצרים שלי, איך אני שומר עליהם. הרצאה ארוכה, אני אעשה את זה בקצרה. ככלל, בעצם היצירה, בעצם הפרסום, אתם רוכשים זכויות יוצרים. ישנם עוד כל מיני שיטות נוספות לתיעוד, בין אם זה יצירת ווטרמרק שהתמונה היא שלכם, אחד התמונה הזאת אני שילמתי עליה, בין אם זה ווטרמרק שהתמונה היא שלכם, בין אם זה משלוח אליכם בדואר רשום, בין אם זה באים אליי למשרד, אני חותם לכם מעטפה עם תאריך והחותמת שלי. בסופו של דבר, התיעוד הוא לא לעצם זכויות היוצרים, אלא לתאריך המוקדם ביותר שהתמונה הייתה בידיכם, שאתם החזקתם בה, ואם תהיה תביעה שתטענו שאתם לא היוצרים, תציגו את זה כראיה, ומי שישתמש בתמונה יצטרך להוכיח בצורה יותר משכנעת משלכם, שהוא ישתמש בה בתאריך קודם. לכן, זכויות היוצרים נוצרות בעצם היצירה, כל שאר מה שמציעים לכם, וזה בסדר, זה תיעוד, זה לא כל כך יצירת זכויות יוצרים. אתה צריך להגיד גם אחרי
70 שנה אחרי מות שנות... 50 שנה אחרי מות היוצר, צודק? כל פעם מדברים על הערכה של זה, אני מתנצל. אתם נכנסים פה לנישות מאוד קטנות, מה שאתה אמרת נקרא יצירה נגזרת. עצם עיבוד התמונה זו הפרה, אבל הזכויות ביצירה נגזרת הן של היוצר. בעשר דקות רבע שעה לא יכולתי להיכנס לכל הפינות האלה, אני מתנצל. כן. אף אחד עוד לא יודע, מכיוון שאני לא שמעתי שזה הובא לידי ביקורת של בית המשפט. אני יכול לתת לך דוגמה שהייתה פעם בעניין של הנשיא ברק אובמה עם הפוסטר שלו, שנלקח מתמונת AP, אם אני זוכר נכון, ועשו על זה אילוסטרציה, יצירה נגזרת, והייתה תביעה כספית ושילמו על זה כסף להערכתי. מם כשלעצמו הוא הפרה של זכויות היוצרים. יכול להיות שבמקרים מסוימים הוא ייכנס בגדר שימוש הוגן? יכול להיות. פה את נכנסת לאיך פייסבוק עומד, ואם מישהו מעלה לפייסבוק באופן שמתאים לתנאי השימוש שלו ואתה עושה שיתוף, שתף, לא, אני ראיתי מצבים שבהם חברה מסחרית גדולה לקחה תמונה של יוצר, שמה אותה בעמוד שלה, אפילו כתבה ליד זה היוצר זה וזה וזה, אבל לא עשתה איזה בשיתוף, לא עשתה לינק לעמוד שלו כמו שהוא רצה, אבל כל עוד פועלים בצורה האקטיבית של פייסבוק, המשתמשים שהעלו את זה לשם הסכימו לתנאי השימוש, לכן להערכתי זה יהיה בסדר. כן. אני לא בטוח שהבנתי שאלה, החוק חל על כל מי ש... העליתי תמונה, עשיתי שאלות תמונה בפייסבוק, העליתי תמונה בפייסבוק, אני עבריין, פייסבוק עבריין. פייסבוק לא עבריין, פייסבוק פלטפורמה, לפי הדין האמריקאי יש לו הגנה מסוימת, גם לפי הדין הישראלי יש לו הגנה, אבל אחרת. בית המשפט הישראלי נכנס פה לפינות אחרות שאני לא רוצה להיכנס אליהם כרגע, אבל באופן עקרוני מי שעשה את הפוסטינג, מי שעשה את ה... הפרה הוא זה שאחראי. אני אמשיך בשאלות עד שיאמר לי שאני לא יכול. עוד שאלות. מה עם תמונת מסך מטלוויזיה שבהרבה מאוד מקומות מסחריים משתמשים בזה, אם זה בסדר? תמונת מסך מטלוויזיה הרבה פעמים נכנסת בגדר מה שנקרא שימוש הוגן לצורכי דיווח על חדשות יומיות. בין אם זה שימוש הוגן ובין אם זה בכלל לא מוגן בזכויות יוצרים, זו שאלה, אבל עובדות אינן מוגנות בזכויות יוצרים, גם ענייני דיומא אינם מוגנים, ולכן במידה רבה זה מהווה הגנה. אני אתן לך דוגמה שהייתה לי לקוח שלי, שלא ניכנס לניואנסים של זה, אבל איך נגיד את זה? העביר שידורי כדורגל של, של משחקי הליגה האנגלית, יושב פה המומחה של הצד השני, אבנר שרון, חברת מיצי, שלשמחתי הפסידו בתיק, אבל החוות דעת שלו מאוד הייתה מלומדת, וכל מה שהוא עשה שם היה בעצם להעביר, לתת לינקים שאפשרו למשתמשים באמצעות התוכנה שלהם לראות משחקי כדורגל, תיאור עובדתי של משהו עובדתי יומי. בתי המשפט עם כל זה שזה תיאור עובדתי קבעו שנכון, יש הגנה מסוימת כזו או אחרת, אבל היא עדיין קיימת. ההגנה לא נשמטה בגלל שזה לא משהו עובדתי לגמרי. יש שאלות אחרות, דוגמה שנשאלתי ואני לא יודע מה התשובה, מצלמה שמכוונת לכותל המערבי בצורה קבועה ומצלמת כל הזמן אותו דבר, האם יש בזה זכויות יוצרים או לא. להערכתי אין, אבל אני לא מכיר פסיקה בנושא, כי פה אין יצירתיות, פה זה רק עובדות וזהו, מי נכנס לכותל המערבי באותה שעה, לא יודע, אתם נכנסים פה לפינות שקשה להגיד, כן. תמונות שמוגנות בתוך מייקרוסופט פאוור. בתוך? אני לא זוכר את רישיון השימוש שלהם, אני מניח שהרישיון שימוש מתיר שימוש בהם, אולי שימוש לא מסחרי, לא בטוח, לא יודע. אני מוכר מוצר מסוים באינטרנט, אז למוצר הזה יש איזשהו תמונה שהיא מוגנת בהמון אתרים שמוכרים את אותו מוצר. מה לדעת העניין הזה? נשאל את זה כל הזמן. בפסיקה הישראלית, צד אחד אחורה, עובדות ועניינים טכניים לא מוגנים בזכויות יוצרים כשלעצמם, דרך הביטוי שלהם כן. הרבה פעמים דרך הביטוי מאוד טריוויאלית. היה לא, לפני כמה זמן פסיקה ישראלית על צילומים, אם זוכר נכון, של קומקומים וכאלו דברים, שנפסק שאין בהם זכויות יוצרים, מכיוון שכמה כבר אפשר, איך אפשר לצלם בצורה יצירתית קומקום, כשהצילום הוא הקומקום עומד מולי על רקע, זהו.
קבעו שבמקרה הזה התמונה לא מוגנת בזכויות יוצרים כי היא משתלבת עם העובדות. בהרבה מאוד פעמים אני מכיר תביעות שיצרנים תבעו בדרך כלל מה שקורה שהם אתה יבואן מקביל, ואז הם משתמשים בזכויות היוצרים כדי לפגוע בך ולתבוע אותך. כי אם אתה יבואן רשמי אתה מקבל אישור במייל והכל בסדר. אז לכן, למרות שבאופן תיאורטי יכול להיות שיש פה הגנה, זה מסוכן, אם התמונה תהיה מספיק יצירתית, ויצירתיות לא חייבת להיות חזקה מדי, תהיה לך בעיה עם זה. שאלה אחרונה? לא צריך. תודה רבה לכם. האינטרנט מגיע לכולנו.